שלום, תודה שחזרתם אליי. אחרי שהכרנו את המטריצה הצמודה של A ואת המשפט המרכזי, בואו נחשב את הדטרמיננטה שלה. בואו נתחיל. כהרגלנו, קודם, המושגים שכבר ראינו. יש לנו A מטריצה ריבועית מסדר n על n. הגורם הלינארי, ה-IJ של A, מסומן A-IJ, וזה הסימן והמינור במקום ה-IJ. המשוחלפת של הגורמים הלינאריים נקראת המטריצה הצמודה של A. ומסומנת H A. וראינו את המשפט המרכזי. A וה-Jוינט שלה, A והמטריצה הצמודה שלה, מתחלפות בכפל. A כפול ה-Jוינט של A שווה ל-Jוינט של A כפול A, והתוצאה של המכפלה היא מטריצה סקלרית. סקלר כפול A. ומי הוא הסקלר? נכון, B A. בשיעור הזה אנחנו נחשב את הדטרמיננטה של המטריצה הצמודה. בואו נראה מה אומר המשפט. יש לי A מטריצה ריבועית מסדר n על n. הדטרמיננטה של ה-A שווה לדטרמיננטה של A בחזקת N מינוס 1, כאשר N זה סדר המטריצה. בואו נוכיח את המשפט. ההוכחה מתחלקת לשלושה מקרים. במקרה הראשון, A שווה ל-0. אם A שווה ל-0, D שווה ל-0. עכשיו בואו נראה מה זה הדטרמיננט של ה-A. אבל מהגדרת המטריצה הצמודה, ה-Ajoint של A גם היא 0. יש לנו שם מוחלפת של סימן ומינור. כל המינורים הם 0, כי מטריצה A היא 0, ולכן ה-Ajoint גם היא 0. אם כך, למה תהיה שווה הדטרמיננט של ה-Ajoint? הדטרמיננט של ה-Ajoint, בדיוק כמו הדטרמיננט של A, כי זה שתי מטריצות אפסים, שווה ל-0, שזה בעצם 0 בחזקת N 1 או הדטרמיננט של A בחזקת N-1. טוב, זה היה ממש פשוט. אם A 0, ה-Aג'וינט 0, ברור שהדטרמיננט של A, והדטרמיננט של ה-Aג'וינט הם 0, והמשפט מתקיים. עכשיו נעבור למקרה השני. במקרה השני, A כבר לא שווה ל-0, אבל היא לא הפיכה. אם היא לא הפיכה, הדטרמיננט של A שווה ל-0. עכשיו, בואו נראה למה שווה הדטרמיננט של ה-Aג'וינט של A. הפעם, אנחנו לא יודעים מי זו אג'וינט, ולכן בואו נראה. קודם כל, לפי המשפט, a כפול אג'וינט שלה יהיה שווה לדת a i, אבל דת a זה 0, ולכן אנחנו מקבלים 0 כפול i שווה ל-0. בזהירות, יש פה הרבה מאוד אפסים, בואו נראה מה הם כל אחד מהאפסים האלה. דת a i, 0 כפול i, לכן ה-0 הזה בא במקום דת a, זה הסקלר 0. אבל סקלר כפול מטריצה נותן מטריצה, לכן האפס הזה זה מטריצת אפסים. A כפול ה-A של A שווה למטריצת האפס, כאשר A לא הפיכה. עכשיו בואו נראה למה תהיה שווה הדטרמיננטה של ה-A. אז בואו נניח לרגע שה-A של A היא מטריצה הפיכה. מה זה אומר שהיא הפיכה? שיש לה הופכית, ג'וינט של A בחזקת מינוס 1. אין לי מושג מי זו, אבל אם האג'וינט הפיכה, יש כזו מטריצה. אם כך, נכפול מימין, A כפול האג'וינט של A שווה ל-0, נכפול מימין באג'וינט של A, ומה נקבל? האג'וינט של A כפול האג'וינט של A במינוס 1, ייתן לי את I, 0 כפול האג'וינט של A במינוס 1, יישאר 0, ונקבל ש-a שווה ל-0, אבל רגע, אמרנו בסעיף הזה ש-a לא שווה ל-0, המקרה של a שווה 0 כבר טופל, ולכן קיבלנו סתירה. אם כך, אין ברירה. ה-adjoint של a, שלי, גם היא מטריצה לא הפיכה, ולכן הדטרמיננטה של ה-adjoint היא 0, ואת זה כבר ראינו. אם הדטרמיננט של ה-adjoint היא 0, בדיוק כמו הדטרמיננט של a, פשוט נכתוב 0 בחזקת n-1, שזה הדטרמיננט של a בחזקת n-1. אלה היו המקרים הפשוטים. עכשיו נעבור למקרה השלישי. במקרה השלישי, a כבר מטריצה הפיכה. ולכן אנחנו לא יודעים למה הדטרמיננטה שווה, אבל הדטרמיננטה של a שונה מ-0. עכשיו ניקח את המשפט שלנו ונחשב דטרמיננטה לשני האגפים. הנה המשפט, a כפול a join של a שווה לדת a כפול נחשב דטרמיננטה לשני האגפים, ועכשיו נשתמש במה שאנחנו יודעים בחוקי דטרמיננטים. אלה מטריצות ריבועיות, ולכן נוכל להשתמש במשפט המכפלה. שימו לב שיש פה דטרמיננטה של סקלר כפול מטריצה, לכן נוכל להשתמש בתכונה של הוצאת סקלר מדטרמיננטה בחזקת סדר המטריצה. ולכן אנחנו מקבלים, אם זה הסקלר אלפא שלנו, אנחנו מקבלים דט A כפול דט של האג'וינט של A, לפי משפט המכפלה, שווה, נוציא את הסקלר אלפא בחזקת N, כלומר דט A בחזקת N, כפול דט של A. רגע, אבל דט של A זה 1, אז מה קיבלנו? A, דט A, כפול דט של האג'וינט, שווה לדט A בחזקת N. A הפיכה, לכן הדטרמיננט השונה מ-0. בואו נחלק את שני האגפים בדטרמיננט של A. ומה אנחנו מקבלים? שהדטרמיננט של ה-A שווה לדטרמיננט של A בחזקת N מינוס 1. זהו, הוכחנו את המשפט בכל המקרים 0, לא הפיכה והפיכה. סיימנו את ההוכחה. בואו נראה דוגמה. ראינו בשיעור הקודם שאם זאת המטריצה A שלנו, זאת הייתה ה-A שלה, חישבנו ביחד. ראינו גם שאם אנחנו רוצים את הדטרמיננט של A, אפשר לקחת את השורה הראשונה כפול העמודה הראשונה של ה-adjoint, שורה ראשונה של A כפול העמודה הראשונה של ה-adjoint, שזה A כפול hA במקום ה-1-1, לפי המשפט שלנו זה שווה לדת A, וקיבלנו שהדטרמיננט של A שווה ל-26. בואו נראה למה שווה הדטרמיננט של ה-adjoint של A. לא צריך לחשב מחדש. לפי המשפט שהרגע הוכחנו, מתקיים שהדטרמיננט של ה-A שווה לדטרמיננט של A בחזקת N מינוס 1. אצלנו N שווה 3. 3 פחות 1 זה 2, ולכן זה 26 בריבוע, כלומר 676. זהו, חישבנו את הדטרמיננטה של ה-A מבלי לחשב דטרמיננטה של המטריצה עצמה. הנה תוצאה מיידית ממה שקיבלנו. אם A מטריצה מסדר N על N, אז A הפיכה, אם ורק אם ה-Ajoint של A הפיכה. או ששתיהן הפיכות, או ששתיהן לא הפיכות. הנה הוכחה לתוצאה. ראינו שלא משנה מהי המטריצה, מטריצת האפס, הפיכה או לא הפיכה, בשלושת המקרים, הדטרמיננט של ה-Ajoint שווה לדטרמיננטה של A בחזקת N-1. זהו, מפה ההמשך, ממש פשוט. A הפיכה, אם ורק אם הדטרמיננטה שונה מ-0, אם ורק אם הדטרמיננטה בחזקת n-1 שונה מ-0, אם ורק אם ה-A-J- של הפיכה. זהו חברים, סיימנו את ההוכחה של התוצאה. אנחנו ניפגש בשיעור הבא לחקור תכונות נוספות של המטריצה הצמודה. תודה רבה לכם.